יופי. אהלן חברים, אימון מוקלט. תוך כדי הסשנים שיש פה הרבה חבר'ה והתוכנה עובדת עם מוזיקה ועם סטופר ועם המניקה מאחורה, זה מפריע להתנהלות של האימון, אז החלטתי להקליט את האימון ככה. אני אלווה אתכם כל האימון, אבל צריך לעשות פאוז כשניגשים לביצוע. בואו נתחיל בחימום. אני אראה את התרגילים, נעבור עליהם אחד אחד, ואז אתם רצים עליהם ארבעה סבבים. תרגיל הראשון, יש לנו קומפלקס. הקומפלקס הוא של ג'אמפינג ג'קס, מאונטן קליימר, נפגשו ביחד, ואז יצא להם ילד, הוא נראה ככה. אני נכנס לפלנק, אני פותח את הרגליים, סוגר את הרגליים, ברך לחזה, ברך לחזה. אין לי זוז. פותח, סוגר, ברך, ברך. פותח, סוגר, ברך, ברך. פותח, סוגר, ברך, ברך. במשך 30 שניות, זה מה שאני עושה. כשהסתיימו ה-30 שניות, אני שוכב על צד ימין כמה שיותר מהר, ו-30 שניות פלנק לצד ימין. הסתיימו ה-30 שניות האלה, אני עובר לצד שמאל, 30 שניות על פלנק שמאל. הסתיימו ה-30 האלה, אוסטריץ' זה בבת יענה. אז אני עושה צעד עקב בצד הגודל, יורד עד למטה, לגעת באיזשהו קו לפני הגאונות, עולה, ושוב פעם, עולה, ושוב פעם, הרגליים שלי ישרות, אני עושה את הצעדים האלה במשך חצי דקה, אם הגעתי לסוף החדר, אני מסתובב. במשך חצי דקה אני עולה טיפה ויורד, הרגליים ישרות, המתיחה בהמסטרינג. מעולה. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות, זה לשים קצת מוזיקה, להפעיל שעון, אולי בטלפון, ולהתחיל, ארבעה סבבים. כל 30 שניות עוברים תרגיל. 3, 2, 1, גו. עליי תעשו פה פוש, פאוז, כי בפעם הבאה שאתם לוחצים פליי, אנחנו כבר עוברים לכוח. יופי, אז אני ניגש להחליף, בואו נחליף לכוח. הכוח שלנו היום הוא כוח אמיתי בדבר מהירות, ואנחנו מתעסקים עם פוש-אפ. יש. זה נראה ככה. שוב אנחנו צריכים פה שעון, ופעם בדקה אנחנו הולכים לעשות הכי הרבה חזרות ברצף של פוש-אפ עם מחיית כפיים. קלאפינג פוש-אפ. עכשיו, פוש-אפ עם מחיית כפיים, ניגש לזה בכלל, מי שהתנאי לעשות את התרגיל הזה כמו שהוא פוש-אפ עם מחיית כפיים, זה מי שיש לו 10 שכיבות צמיחה מושלמות. זאת אומרת שאני יורד מקשה אחת, עולה מקשה אחת. אם אני עולה בגל, מחיית כפיים בפוש-אפ לא בשבילי. אם אני עושה על הברכיים, מחיית כפיים בפוש-אפ לא בשבילי, אני אראה לכם מה כן, אם לא מחיית כפיים. אז קודם כל, פוש-אפ עם מחיית כפיים נראה ככה. תודה. פוש-אפ עם מחיית כפיים נראה ככה. אם אני לא שם, ואין לי את התנאים, אני לא יכול לעשות 10 פוש-אפ רגיל, אז אני לא אנסה מחיית כפיים שאני לא אפול על הפנים. מה שאני עושה זה, אני יורד לאט, עולה מהר, אחת. יורד לאט, עולה מהר, שתיים. שלוש, עד שאני לא יכול יותר. בסדר? אני מצפה שבחצי דקה 40 שניות כולם, כל רמה תיגמר. אם גם זה קשה לי, אני לא מצליח לעשות פוש-אפ רגיל בכלל. על הברכיים, אבל מי שעל הברכיים חשוב לא לתקוע את הטוסיק, חשוב שיהיה לי קו אחד, ישר מהברכיים לכתף, ואז אני יורד לאט, או למעלה. אני לא נשכב על הבטן, יורד לאט, או למעלה. או למעלה. בסדר? אני חושב שאת הגרסה הזו כולם יכולים לעשות. אז היה לנו 3 רמות, הגרסה הראשונה זה עם מחיית כפיים, הגרסה השנייה זה פוש-אפ, ואני יורד לאט ועולה מהר, אין תולעת, והגרסה השלישית זה על הברכיים. יש? יש. אם 3 הגרסאות האלה אתם מרגישים שלא בשבילכם, תעשו פשוט פעם בדקה, בין 7-12 פוש-אפ, 5 דקות. זה הולך לרצוח לכם את כל הפקס והחגורת כתפיים, וזו המטרה.
עכשיו, אתם תרגישו שזה עייף, אתם תרגישו שאתם לא יכולים יותר, נכנסים לסט כל תחילת דקה. אם דה פקטו אני נכנס לסט ואני לא מצליח לבצע יותר משתי חזרות, אוקיי, אני מבין, תעצרו, תנוחו, נחזור כשאפשר. בסדר? יאללה, תפעילו שעון, שימו מוזיקה, 5 דקות של פוש-אפ, רצח לחזה ולחגורת הכתפיים, אחר כך לא נוגעים בשרירים האלה, יש לנו 30 דקות של אירובי, יאללה. תעשו עליי פאוז. מצוין, כי כשאנחנו חוזרים לפה, שאתם עושים עוד פעם פליי, אנחנו יוצאים למטקון. מגניב. אני הולך לשים את המטקון. מטקון שלנו היום נראה ככה. עכשיו, זה לא יהיה 32 דקות, בסדר? כי אני הולך לקצר לכם את המנוחות. אני הולך לקצר לכם את המנוחות במצב של 15 שניות מנוחה. טוב, זה נראה הרבה, תכף בואו נדבר על זה. 4 סבבים, 30 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. High knees running in place נראה ככה. אם זה קשה לי, אני פשוט אעשה רגל רגל, אבל מה שחשוב לי זה הדווח תנועה, אני רוצה שהברך כן תגיע עד הכתף, עד החזה, בסדר? אם אני יכול לחזור, ירד לי הדופק, חצי דקה. 15 שניות של מנוחה, ואז אני נכנס לוויאפס. תלגלו לי הרגיע ביום. אפשר גם חצי ויאפס, זה. 15 שניות של מנוחה, ואז אני נכנס לעקבים וטוסיק. ממש פגעתי עם העקב בטוסיק. 15 שניות של מנוחה, ואז פלנק, עם ברך למרפק או לכתף, אני מביא את הברך מבחוץ, מנסה לדעת. חשוב שהפלנק יהיה על המרפקים פה, על הידיים ישרות, זה הרבה יותר קל. צירפתי לכם לאימון הזה גם קישור לשיר מיוטיוב שהוא סופר לכם. 3, 2, 1, go, 30 שניות עבודה, 3, 2, 1, stop, 15 שניות מנוחה, 16 כאלה, זה 4 סבבים. הולכים לבצע, תעשו עליי פאוז, תעשו פליי על השיר, תתחילו לעבוד, שיסתיימו, זה בערך 12-13 דקות, תחזרו אליי, אנחנו עוברים על החלק השני של המטקון. יאללה, פאוז, פליי על השיר. מעולה. אז סיימתם את החלק הראשון של המתכון, חלק שני נראה ככה. יש. אותה סכמה, 30 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה, אפשר אותו שיר. אם אתם רוצים, תנסו לרשום 30-10 ביוטיוב, 30/15, סליחה, ואולי תמצאו שיר אחר, ממליץ לכם אותו שיר, זה לא כזה משנה, אתם רק צריכים את הטיימר. תרגיל הראשון, יהיה לנו פה No Push a Burpee, זה נראה ככה. זה הרבה יותר קל מברפי, זה חצי המאמץ, וגם אנחנו עובדים על זמן. אז אני יכול להכניס 5 חזרות בחצי דקה, ואני יכול גם להכניס 20 חזרות בחצי דקה, כל סט ואיך שאתם מרגישים בו. תרגיל שאחר כך, ראש אנד טוויסט, המוכר והאהוב. רגליים באוויר, למי שיש משקל, קחו פה משקל בידיים, הטוויסט הוא מהמותן, למי שאין משקל, תנסו לעבוד עם רגליים ישרות. אם זה לא עובד, תפופות גם טוב, אפשר גם על הרצפה. 15 שניות מנוחה. ואז אני עושה קפיצות מצד לצד, מעבר לאיזה עצם כלשהו, over object. בקבוק מים יהיה פה טוב, הוא גם בגובה מצוין, ותנסו לקפוץ מעל הבקבוק, לא מצד לו. ואז יראה ככה. קשה לי עם הקפיצות הלטרליות, זאת אומרת הצידה, לקפוץ עם החזית.
אסתובב, חזית, אסתובב. טוב, הבנו את זה. 15 שניות מנוחה, ואז אנחנו נכנסים לקוזק סקווט. קוזק סקווט, היום באימוני בוקר, היו הרבה טעויות, לקח להם שני סבבים עד שזכרו, אז תשמעו טוב את הקיוז. רגל אחת נשארת ישרה, רגל אחת מתכופפת. אני מתחיל בטוסיק אחורה, ואז מכופף את הברך עד איפה שאני יכול. אם אני יכול לרדת עד למטה, אני יורד עד למטה. עולה חזרה לישור מלא, ושוב, טוסיק אחורה, מכופף ברך אחת, רגל אחת ישרה. בסדר? זה מאוד עוזר לשים מאחוריכם ספסל על ספה של סלון, זה גובה מצוין. בסדר? מגיעה קטנה ואני קם, אני לא מתיישב. מגיעה קטנה ואני קם. בסדר? פה, מה שנקרא, אנחנו עובדים לאט, בפקודה, מה שנקרא. אז יש לנו ארבעה תרגילים, no push-up, no push-up burpee, rush and twist, קפיצות וקוזק. ארבעה סבבים על ארבעת התרגילים האלה בקצב של 30 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה, עשו עליי פאוז, עשו על השיר פליי, ונתראה עוד 12-13 דקות. יאללה, מעולה, שיהיה חג שמח, תודה רבה, אוהב אתכם, נתראה מחר באימון. יום שישי יש אימון זוגות, תתאמו עם מישהו אם אתם יכולים, אם לא נמצא, זה אפשרי בזום, אני אראה לכם איך עושים את זה, אתה עושה פין וידאו על השותף שלך ואז אתה רואה רק אותו. נתמודד, יום שישי, אחלה אימון, יאללה, נתראה, ביי.